מי שיכול להסביר לי למה הילדה הזאת לא משחקת בבובות? ליה, אירתה, מה כזה כיף? הנה, והיא גם לכלכה את הנעל. מה כזה כיף לשחק בביוב? אני לא מבינה, ליה, אתה קקה, אתה נלזה. אתה פנימה, אתה פו. אתה פו. בוקר טוב לכולם. את האמת כבר לא בוקר, כבר 12:55, ותכננתי, כאילו התחלתי בבוקר, אבל פשוט היה לנו כמה תקלות. בואו נגיד ככה רגע, אני עשיתי קצת שינויים בשידת האיפור שלי וזה משמח, קצת ניקיתי אבק ושמתי אבק והוצאתי בוסם לחורף. זה הבוסם שאני כרגע הולכת להשתמש בו בימים הקרובים, בוסם של ז'לדור, וזה מרענן, קצת ככה להתקן את שידת האיפור. אני לא יוצאת למשהו מיוחד, סתם לסופר פארם לקנות כמה דברים לליה. גם קיבלתי הודעה מהניס שיש לי הנחה כי היה לי יום הולדת, אז אני רוצה לנצל את זה ולקנות כמה רישוקים, וזהו, אני יודעת, והיום יש לי לקוחות, אז אנחנו נעשה את זה זריז עם ליה. היום אני הלכתי להתקלח ומצאתי אותה מתעסקת עוד פעם בביוב. היא גם אוהבת בובות, היא גם אוהבת שקעים, היא כאילו גם אוהבת איפה שמסוכן, לא יודעת. את האמת התחיל לכאוב לי קצת הגרון, לדעתי כי ישנתי עם שיער רטוב, אבל כן, רגע, בואו נראה לכם את העמדת טיפור החדשה שלי. כאילו, זה לא עמדת טיפור, זה יותר שידת טיפוח. אז יש לי כזה אלכס, ואני סידרתי את זה קצת. יש לי כאן קרם גוף, הטיפוח שלי שאני משתמשת בו כרגע, כזה, עץ אהבה, זה הפינוק שלי, קרם של ז'לדור שאני ככה פעם בכמה זמן נמרחת איתו, כזה מלא בנצנצים, זה קרם גוף, ופה בעצם ככה צנוע. אני החלטתי שאני כל כמה זמן יחליף את הפסמים. אני לא אציא את כל הפסמים שיהיה לי על המגש ככה, ואז אני כל בוקר אצטרך ככה לחשוב כמו מה בא לי להריח היום, ואני אתלבט, כי אין לי כל כך זמן להתלבט עכשיו כי כל הזמן שלי הולך לליה. אז בגלל זה החלטתי כזה כל כמה זמן אני פשוט ארענן את השידה עם בוסם רלוונטי לתקופה הנוכחית. אז השבוע בא לי להתחיל עם ז'דור של דיור, אבל זה ז'דור אינג'וי, לא הז'דור הקלאסי, שמן לשיער של אולפלקס שקיבלתי ככה לסקירה. את האמת הוא מאוד נחמד, אני שמתי אותו היום על הקצוות לפני שעשיתי את הצמות, וזה פשוט מהמם. אני הזמנתי את זה מגילתי. רגע, בואו נוציא לעברר שלא לי כאן כותרת. רגע דקה, הנה ככה. זה בעצם כזה לשטיפת פנים עם סבון, מנקה מעולה את הפנים, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, מאוד ממליצה לכם. יש לו כל מיני ראשים, כתוב על האריזה איזה ראש מיועד למה. ובבוקר, טוב, אני מתנצלת, כאילו תראו איזה גועל נפש, צריכה לסדר את זה. בבוקר עשיתי את המסכה הזו על הדקולטה שלי, בעצם המסכה של דרמלוג'יקה החדשה שלהם, שהיא גם מלחכת, גם עושה לחות וגם פילינג. וגם עשיתי מסכה של פרומיס לגב, כי יש לי קצת פיצונים שאני כזה לא יודעת, אולי זה כל השינויים ההורמונליים וגם מהזיעה יכול להיות, לא יודעת, אני כאילו התחלתי להרגיש קצת חוסר ביטחון לגבי העניין, אז אני מנסה להקפיד ולא להזניח. אז אני עושה מסכת בוץ, וכאן עשיתי את המסכת לחות. הייתי אצל קוסמטיקאית שלי לא מזמן גם לגבי איזה משהו שאני כבר המון המון זמן רוצה, וכן, אז אחר כך אני, אולי אני ארחיב, לא יודעת, קיצר, זה משהו אישי. בכל מקרה, שאלתי אותה לגבי הדקולטה, כי התחלתי להרגיש, התחלתי לראות כל מיני כאלה סימנים כמו קמטים,
אז היא המליצה לי לעשות מסכות לחוט וקצת פילינג כדי ככה להחיות את האזור. אז זה מה שאני עשיתי היום. המסכה הזו וגם המסכה של פרומיס, המסכת בוץ, אז הן מסכות של 5 דקות, אז באמת ככה התמרחתי ומהר סידרתי את החדר שינה ואז הלכתי להתקלח. לי המצוננת קצת וגם יריב הצטנן ממנה, אז ביומיים האלה היא ישנה איתי. אז החדר שינה שלי, כאילו אני יושנת פה והיא יושנת פה, אז זה די הפך לממלכת קריות. שלום לכולם. תקשיבו, כבר איזה מהבוקר כואבת לי היד ואני לא יודעת ממה זה, אולי כאילו ישנתי, לא ישנתי כל כך טוב איזה 3 ימים ופתאום ראיתי כזה אדום. יכול להיות אבל שזה, שמתי כזה כרית חימום, אז יכול להיות שזה קביעה מהכרית חימום, אבל כאילו כואב לי כשאני עושה כזה תנועה, הנה, תנועה כזאת שאני מרימה את ה... וואי, אני לא יודעת מה זה. כי הדבר הזה התחיל אצלי כבר שנה שעברה, התחיל לכאוב, שאני מניחה שזה כתוצאה מהעבודה. והיומיים האלה, 3 ימים שלי ישנה איתי ולא במיטה שלה, אז לא יודעת, אולי ישנתי לא טוב. הנה, ממש כואב לי פה כשאני לוחצת. וואי, מה זה הדבר הזה? לא יודעת, מחצתי איזה גיד או משהו. אין, גיל 30, אנחנו מתפרקות. היוש! סליחה על המראה, ליה מאוד אוהבת אותה, קצת מטונפת. תראו את השמלה הזאת, זו שמלה שאני רכשתי ברומא כשהייתי עם אמא שלי, כשהזמנתי את אמא שלי לרומא ליום הולדת שלה, אז נראה לי זו באמת תהיה הפעם ראשונה שאני אשכרה אלבש את זה. זה היה לדעתי לפני 2 שהיינו שם, ומאז לא לבשתי אותה, כי כאילו, לא יודעת, פשוט לא הסתדר לי, אז החלטתי שהגיע הזמן. אם היא כבר עולה עליי סוף סוף, אז הגיע הזמן לשים אותה. וגם הנעליים האלה של בלדיניני, אני גם קניתי אותם אז מרומא כשהייתי איתה. אני אתנצל מראש, מדובר באור אמיתי ופרווה אמיתית. הן מאוד מאוד חמות מבפנים, יש להן כאילו גם פרווה בפנים, גם מבחוץ. עכשיו זו התקופה שאפשר באמת לשים שמלה קצרה. בלי גרביון, אז אני כל כך הולכת לנצל את זה, ועשיתי לי כזה 2 צומות, כי עדיין השר שלי לח עוד מאתמול בלילה. בחורה גותית היום, היא מראה מלוכלכת. ליה, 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 קקה, אסטרוז'נה, נלזה. הנה ליה גם היום עם... אמרתי לכם שהיא אוהבת שקעים. עשיתי לה סמלה של רלף לורן שקיבלנו מאחת האחייניות שלנו. איזה מערב אותי. אז זהו, אנחנו שנינו היום בסמלה. תכף נלך קצת לעשות קניות ונחזור הביתה. נכין מרק עוף לבעלי היקר שהוא מרגיש טוב. הנה הוא שם, עובד מהבית היום. איזה בחור חרוץ. כל הכבוד לך יריב, באמת. זה פרוביידר אמיתי. הנה, פרוביידר, בבקשה. היום הזה בשבוע הגיע. גם יוטובריות עושות שפם, אוקיי? אנחנו אנשים רגילים. כך, רגע. מזל שאני קוסמטיקאית, ויש לי גישה לחומרים הכי טובים מהספק שלי. יש לי כאן שעבת... שקדים, מתקלפת, של דפי לב, אחת החברות המובילות לשעבות, וזה שעבה בין היחידות שלא תעשה לכם גירויים, היא מיועדת לאור הפנים ואזורים רגישים בגוף. 1, 2 ו... איי! טוב, תקשיבו, קשה לעשות שעבה מול מצלמה ולא מול מראה, כן? אני יודעת שקשה להאמין לזה, כי אנחנו מושלמות ורזות ולא אוכלות בשר. סתם, די, למה אני מגילה? לא יפה.
כאילו ילדתי, ועדיין שפם זה כואב. היתרון היחיד בקורונה הזאת עם המסכות, שברגע שעשית שפם, כזה, אופס, את מכסה אותו. אבל זה לא כזה בריא, אז כאילו, אל תקחו את זה ככלל. טוב, אימא, לאיזה שוק אנבליבבל! פתחו, תקשיבו טוב, פתחו במרכז העיר את החנות קלברג. איזה מרגש זה. רוסים של ראשון יבינו על מה אני מדברת. אני לא יודעת אם זה רשת או שזה... אני לא יודעת אם זה רשת ארצית כמו טיף טעם, או שזה משהו מקומי כזה של, של לא יודעת, של ראשון. אבל זה רשת של חנות של רוסים, ויש שם אוכל טעים. ואני כל כך שמחה שיש עכשיו סניף במרכז העיר, ולא צריך לנסוע לאזור תעשייה, כי זה בדיוק מה שאני צריכה, כי אני עושה את כל העיר ככה עם העגלה ברגל. לפני קורונה היה לנו רכב וויתרנו עליו ברגע שהתחיל הסגר הראשון. אז זהו, לפחות אנחנו גרים במרכז, מה שלא כזה נורא, כי יש ממש הכל פה מתחת לבית, ואני עושה ברגל את כל העיר. אז ככה שזה לא כזה קריטי, בהתחלה זה היה קצת כזה סטרס ואלם, אבל עכשיו זה בסדר. ועכשיו שפתחו את קלברג, אז אני בכלל מאושרת. תקשיבו, אני כל יום הייתי יוצאת עם ליה ובודקת, כאילו, מתי הם פותחים, מתי הם פותחים, והם פתחו את ה... והיום הם פתחו, כאילו, אני יצאתי עכשיו כאילו, אין, בדיוק הייתי צריכה פלסטר לכתף, ובדיוק קלטתי שהיום זה הפתיחה החגיגית, הם שמו כזה בלונים וכאלה. אז תכף אני אכנס עם ליה, נעשה את מבחן העגלה, לראות שבאמת אני מצליחה להיכנס איתה לשם. יש נגיד את הסופרים הקטנים האלה, שאת לא תמיד נכנסת עם העגלה, וזה בסה. כי יש עוד חנות של רוסים במרכז העיר, אבל אני לא נכנסת עם העגלה. אז זה מבאס, אז כאילו כל פעם שאני צריכה משהו, אני פשוט הולכת לבד ומשאירה את ליה או עם יריב או עם אמא שלי או לא יודעת, כזה. אבל קלברג זה סיפור אחר לגמרי. רכישה מקלברג, והיום, בגלל הפתיחה שלהם מסתבר, כל מי שעשה רכישה מעל 50 שקלים, קיבל כזה יין מבעבע, מוגז עדין.